יש כמה תפקידים שקיבלו לאחרונה מיתוג מחדש, למשל, מנהל אנשים, מנהל הצלחת הלקוחות, מנהל חוויית העובדים, ואני מאוד אוהב את הכיוון, כי רק השם בעצמו, הכותרת, כבר עושה צעד ראשון בלהתנות אותי, שאני איש המקצוע, לחשוב כבר על הכיוון הזה. אני מנהל אנשים, אני לא סתם מנהל כוח אדם, אני מנהל את הצלחת הלקוחות, אני רוצה שהלקוחות יצליחו, ואני מנהל את חוויית העובד, איזה חוויה העובדים, איזה מסע הם עושים אצלי בארגון. זה כבר צעד מאוד מאוד חשוב. אני אבל רוצה לשאול כמה שאלות. כמה באמת נפגשים מנהל המחירות, מנהל השיווק, מנהל המותג, מנהל הצלחת הלקוחות, ויושבים ביחד, הייתי אומר אפילו יום יום, וחושבים על הצלחת הלקוח, מה יהיה הכי טוב בשבילו. כמה יש באמת איזון הדדי מהשטח, מהמחירות, חוזרים עם פידבקים, או מקשרי הלקוחות, חוזרים עם פידבקים לשיווק, ומהשיווק מקבלים אינפוטים, עד כמה כל הדבר הזה עובד בהרמוניה, שכל כולה מכוונת להצלחת הלקוח. שאלה אחרת, וזו עוד לא השאלה החשובה ביותר, בתוך הארגון, כמה אנחנו באמת חושבים לאחד את התרבות, את חוויית העובדים, את האסטרטגיה הפנים-ארגונית שלנו, את הערכים, את כל הדוקטרינה והפרקטיקות של משאבי האנוש, יחד עם החוויה של העובדים, התרבות האמיתית, ההכשרה שלהם, האונבורדינג שלהם, כמה אנחנו באמת חושבים על הדבר הזה ומאגדים את כל האנשים שעסוקים במשאבי האנוש שלנו לחטיבה אחת. אבל זה לא השאלה האמיתית. השאלה שאני באמת רוצה לשאול זה עד כמה שתי החטיבות האלה, אלה שעסוקות בלקוחות ואלה שעסוקות בעובדים, נפגשות ביחד ומדברות ויוצרות משהו אחיד לכל הארגון. כמה הדבר הזה באמת קורה אצלנו. נשמע מוזר, מה הקשר בין מנהל הצלחת הלקוחות לבין מנהל חוויית העובדים שלנו, מנהל משאבי האנוש, שני אגפים נפרדים, זה דואג לאלו וזה דואג לאלו. אבל העניין הוא שבמציאות שלנו, כמו שאנחנו מכירים אותה, מותג זה דבר אחד, תרבות זה דבר אחד, ומה שקורה לעובדים שלך, שהם הפנים של המותג שלך, והפנים של הערכים שלך, זה לא רק משהו שמושך טלנטים נוספים, זה משהו שמשליך, ואנחנו יודעים את זה, חד וחלק, על הלקוחות שלנו, מכל הכיוונים האפשריים, בין שזה עובד שעובד עכשיו על האתר, אבל הוא לא ממוקד בלקוח, והוא חושב על משהו אחר, לבין מי שממציא את המותג, לבין מי שממציא את הפרקטיקות והשיטות, והטקטיקות של המחירה. וכל הדבר הזה נובע, הפירוד הזה והפיצול הזה נובע מזה שחסר במערכת ההפעלה הארגונית שלנו משהו אחד. ערך ליבה, או הייתי אומר שני ערכי ליבה, אחד זה של החיבור, והדבר השני זה של המיקוד בלקוח. מה זה חיבור? זה סך כל ערך שמוביל אותי, שבכל מה שאני עושה בארגון, בפן המקצועי, בפן החברתי, במערכות היחסים שלנו, באיך שאני בתוך הצוות או המחלקה שלי רוצה לראות 360 מעלות, אני בכל הדברים האלה רוצה להביא את החיבורים בינינו, מקצועיים, חברתיים, אנושיים, לשיא. אני רוצה שזה מה שיחיה אצלנו, שזאת תהיה התרבות שלנו, זאת תהיה הדרך שבה אנחנו מנהלים ישיבות, מדברים אחד עם השני, חושבים אחד על השני, בתור אנשים, צוותים, מחלקות, ולא רק המנהלים שלנו, אלא כולנו, זה דבר שחי בנו, נושם בנו חלק ממה שאנחנו מרגישים פה בארגון שלנו. ודבר שני, זה המיקוד בלקוח. אבל לא סתם הצלחת הלקוח, כדי שאנחנו נוכל למכור לו עוד ולשייך אותו אלינו, אלא באמת הצלחה כאילו היה הבן שלנו. איך אני הייתי מייצר, מוכר, מטפל ונותן שירות לבן שלי, לבן האהוב שלי. איך הייתי עושה את זה? ברגע ששני הערכים האלה נכנסים וחיים בארגון, ולפי זה אנחנו מעסיקים אנשים או מפטרים, ולפי זה אנחנו עושים את ההכשרות, וזה מה שחי בדיאלוג אצלנו ונמצא תמיד למעלה, אז ברור שמערכת הפעלה כזאת מחייבת קשר בין שתי החטיבות, כי אם אנחנו רוצים לדאוג ללקוח, ואנחנו גם רוצים לדאוג לחיבור בין העובדים, ברור ששתי החטיבות האלה, מנהל הצלחת הלקוחות ומנהל הצלחת העובדים, חייבים לשבת ביחד וכל הזמן לדבר כדי ליצור מותג אחד, ערך אחד, תרבות אחת, פרקטיקה ואסטרטגיה של מחירות ושירות, כי ברור שמה שהעובדים אצלנו חווים ומרגישים, המשמעות שאלה הם מחוברים, החיבור החווייתי שהם חווים כאן, זה חד וחלק מה שמעבירים ללקוחות. אז הגיע הזמן שאנחנו נחבר את שתי המחלקות האלה, הצלחת הלקוחות, הצלחת העובדים, לחטיבה אחת שהיא כל הזמן מייצרת את התרבות, את המותג, אפילו הייתי אומר משהו כזה, מהליבה,
דרך מיתוג המעסיק, וכלה במיתוג שאנחנו, הפנים שלנו כלפי הלקוחות, זה חייב להיות אמירה אחת, ציר אחד, וזה באמת יביא להצלחה אמיתית.